המדרש בתנחומה אומר, יש מדרש מגדל, יש נחל מגדל גיבורים ויש נחל מגדל חלשים. יש נחל מגדל זנות, וזה הנחל הזה שיטים. אם נשים לב, שיטים היא לשון שטות, כמו סוטה, אישה סוטה, שטות. זאת אומרת שכל העניין של הדברים הללו זה עניין של שטות. שטות, שטות אחת גדולה של דמיון, שסוחב את האדם למרחקים, שחושב מי יודע לאן יגיע. וזאת למעשה האומנות של היצר הרע, שהיום אומר לו עשה כך, מחר לא אומר לו עשה כך, עד שאומר לו הולך ועבוד עבודה זרה, וזה בדיוק כאן. היום אומר לו עשה כך, שיטים, ומזה הם הגיעו מלזנות לבנות מואב אל עבודה של בעל פעור. ודקרנה לעם לזבחי אלוהים, ויוכל העם, וישתחוו לאלוהים, ויצם את ישראל לבעל פעור, ויחרף אדוני בישראל. ואז קורה את כל הסיפור עם זמרי בן סלור, ופרשת פנחס כמובן, שפנחס בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנות קנאתי בתוכה, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. אלוהים שלנו שונא זימה. ואז העצה של בלעם בן בעור, אמר לו, שמע, לקלל לא הצלחתי, אבל לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. למה נתן לו עצה, אלוהים שלא שונא זימה, תכשיל אותה. אז באמת, היסוד שאני רוצה לדבר בו, שיטים, שטות. מה זה בעל פעור? יש כל מיני סוגי עבודות זרות, יש מרקוליס, זורקים לו אבנים, כל עבודה זרה יש לה דרך עבודה שלה. וכולם, שעים האלה למדו את זה ממאיתנו. ככה הגמרא אומרת. כל העבודה זרה שלהם למדו מאיתנו. השתו יין נסיכם, מה זה? הם ראו שאנחנו עושים מנסחים לגבי המזבח, להבדיל אלפי הבדלות, הם מנסחים לעבודה זרה. ראו שאנחנו מקריבים קורבנות לקדוש ברוך הוא, הם עושים לעבודה זרה. לכן על זה הדרך. אצלנו עבודה היא בשבירה, אצלם עבודה בשבירת מקל וכו'. לכן על זה הדרך כל מיני שטויות, מי שלמד מסכת עבודה זרה רואה, כל העתק הדבק שלהם. עד היום רואים את זה. הערבים, כל החגים שלהם והנוצרים, הם מנסים להעתיק אותנו. אם זה שבת, אז הוא גם עשה שבת ביום שישי, הוא עשה שבת ביום ראשון, טוב שלא עשו שבת ביום שלישי, כל אחד בבל את המוח. כן, בלבלים את השכל, הכל עתק הדבק בצורה שהיא בכלל, זה אפילו לא חיקוי, זה חיקוי זול. אז אנחנו, יש לנו פסח, אז הם עשו חג הקורבן, אני יודע איך הם קוראים לזה, איד אלאדחא, בתחא, אדחא, בתתא, לא יודע מה יש להם. כל אחד בלבל את המוח, אנחנו יש לנו פורים, אז הוא עשה ליל המסכות. ממש הכל מועתק בצורה זולה ביותר. אבל על כל פנים, הכל מנסים ללמוד מאיתנו. אבל רבותיי צריכים לדעת שהעבודה של בעל פעור זה משהו פילי פלאות. מה זה הסיפור הזה של בעל פעור? מה זה? הגמרא אומרת, מה הם עושים? בא בן אדם, נותנים לו לאכול איזה חמין, איזה צ'ונט, איזה אוכל טוב, שהוא חוץ מכבוד המקום, כן? זה כולו שטות. שהאדם הזה יקבל כאבי בטן ויצטרך, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, יצטרך לשלשל. ואז הוא פוער את עצמו ליד העבודה הזרה הזאת, וזה העבודה שלה, שהוא עושה את הצרכים שלו ליד העבודה הזרה, בגלל פלאות. איזה יופי. עבודה זרה בצימוש. ממש יפה. מה ההיגיון שעומד מאחורי כל זה? שטות. יש גמרא, מסכת עבודה זרה. גמרא מספרת, היה זקן אחד, ישראל היה טיפש, הגמרא אומרת שהוא היה טיפש. הוא רצה כביכול ללכת לבעל פעור, לעבודה זרה הזאת, והוא רצה כביכול לבזות את העבודה זרה הזאת. מה הוא עשה? הלך וכינח את עצמו באף של הפסל הזה, של בעל פעור. כינח את עצמו בפסל הזה, באף שלו. באו הזקנים של העבודה זרה, אמרו לו, אשריך. אתה עבדת אותה בצורה הכי טובה שמישהו אי פעם עבד אותה. אתם שומעים כאילו איכס. מה הולך כאן? מה, איך גועל נפש, כאילו הדבר הכי מאוס שיכול להיות בעולם. אלא רבותיי, בעלי המוסר כתבו בספרים שבעל פעור זה העניין של לפרוץ את כל הגבולות. אין גבולות. יודעים, יש מקום אחד, אפילו תראו חילונים. אז חוף מעורב, וזה מעורב, והכל מעורב, ומעורב ירושלמי, הכל מעורב. מקום אחד נשאר, שירותים לא תראה בחיים. תמיד שירותים גברים, שירותים נשים. למה, תשמע, יש גבול. שם אין גבולות. אפילו הדבר שאדמה, כל אדם מחפש את הצניעות שלו,
אם לא ניתנה תורה נדלמדנו, גמרא אומרת מלפנו, גמרא בירובן, מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. אם לא ניתנה תורה למדנו, גזל מיונה, גזל מנמלה, עריות מיונה, צניעות מחתול ודרך ארץ מתרנגול, שנאמר מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. זאת אומרת שכל בעל חיים בקדוש ברוך הוא הצביע בו איזה טבע מיוחד, תראו את החתול, הוא צנוע. הוא הולך, הוא עושה את הצרכים שלו, אז הוא מכסה אותם. שזה לחיתול, קוראים חיתול על דוגמת חתול. החיתול זה להצניע, גם זה הוא מצניע. אבל לכל פנים רבותיי, זה הפראות הגדולה הזאת, זה לשבור כל מיתוס, לשבור כל גדר, כאילו להתפרץ, להתפרק, לעשות מה בא לי. מי שיסתכל על העולם היום, זה מה שקורה לנו מול העיניים. היום זה עבודה של בעל פאור. לשבור את כל הגבולות, מצעד הגאווה, לקחת את הדברים הכי מעושים ולהפוך אותם לגאווה, למשהו שהוא וואו. אתה עבדת אותה הכי טוב, כי נחת לה באף. כאילו כל אחד מאיתנו מבין שזה החורבן הכי גדול. כאילו, איכס, מה אתה עושה? לא, זה הכי טוב. אתה יכול לראות, מה שאנשים מחפשים היום זה שטות. מה זה השטות הזאת? לפרוץ כל גדר, ואז וואו, העולם שלנו הוא בלי גדרות. No limited. אתה יודע מה זה? בלי גבולות. תעשה מה בא לך ורק תשתגע. רבותיי, ואני באמת עומד ושואל, האם אכן גבולות הם דבר רע או דבר טוב? כל אחד מאיתנו יצור לחשוב ויבין, שלמה המלך אומר טוב לגבר כי ישא עול, לא שלמה המלך, סליחה, זה כתוב באיכה, טוב לגבר כי ישא עול בנעוריו. מה כל כך טוב, ריבונו של עולם? היום אתה מדבר עם אנשים, אומר לך, איזה להתחתן, חכה, אני עוד לא בן 50. יש כאלה אומר, חכה, שאני אהיה בן 80. יש כאלה רוצים להתחתן רק בסגולה. לא רוצים להתחתן בכלל. מה כל כך טוב להתחתן? תגיד לי, מה אתה רוצה להרוג אותי? אני צעיר. מה כל כך טוב בעול הזה של הנישואין? עול הנישואין למעשה, מה שהוא עושה, הוא מקבע את האדם, הוא קובע לו מסגרת. אתה לא יכול לעשות מה בא לך, ויש מישהו שמתחם אותך. אישה. רצית לברוח מאמא שלא תגיד לך מה לעשות? חכה אשתך, תראה לך בדיוק איך אומרים מה לעשות. אמא עוד לא ידע איך למדה איך לעשות את זה, אשתך תעשה את זה הכי טוב. זאת אומרת שבאמת גבול זה דבר טוב. טוב לגבר כי ישא עול בנעוריו. אמנם זה לא נעים אולי, אנשים לא יודעים להגדיר. יש אחד הבעיות בראש של האנשים שחושבים שטוב זה נעים ונעים זה טוב, זה לא נכון. דוד המלך אומר, הנה מה טוב ומה נעים, שבטח הם גם יחד. טוב זה לא נעים בהכרח, ונעים זה לא תמיד טוב. בואו ניקח דוגמה. זה נעים לשתות בירה? כן. זה טוב? לא. זה נעים לשתות ערה, קוניאק? לא לכל אחד, כן. מישהו יגיד לך, מה קרה לך? גן עדן. ומה, אבל זה טוב? לא טוב. וכן על זה הדרך, אתה יכול לראות גם באוכלים. באוכלים אתה יכול לראות, מאכלים שהם טעימים בדרך כלל, הם לא בריאים. הוא לא טוב. הרופא אומר לך, זה גיהנום. איזה גיהנום? זה גן עדן? זה, איזה טעים זה? אתה צודק, נעים כן, טוב לא. אל תשקר את עצמך, זה מלא שומן, מלא קולסטרול, מלא סוכרי, מלא זה, יש בפנים דם, צפרדי עקינים, ערוב, 10 מכות בנשימה אחת. אז אתה תאכל, יעשה לך לא טוב. פעם ועוד פעם ועוד פעם, יהיה לך חסימת עורקים, בסוף יצטרכו לעשות לך בתוך הגוף, להביא אינסטלטור, להחליף לך את כל האינסטלציה של הצינורות בתוך המוח שלך, בבטן שלך, יחליפו לך. אז מה אתה עושה? יש היום סנו אינסטלטור, אז אתה יכול לשתות את זה, זה ינקה לך את הכל. אז מה אתה עושה? בית משוגעים. אתה רוצה צרות? אז תימנע, הלו. בהגבלה. נכון, טעים, אבל דבש מצאת, אכול דייקה, פן תסבענו והכה אותו, אומר שלמה המלך. עד שתגיע, יש גבול לכל דבר. זאת אומרת שטוב זה לא בהכרח נעים, ונעים זה לא טוב. צריך להבחין ולהבדיל בין טוב לנעים. לא מה שטוב הוא בהכרח נעים. נכון, הוא לא נעים להיות תמיד במסגרת, אבל זה טוב לך. אל תבלבל לי בין טוב לנעים, זה לא נכון. אתה צודק שאולי זה לא כל כך נעים, אבל זה טוב. צריכים לדעת, רבותיי, התורה נותנת לאדם מגבלות. נותנת לאדם סגירה. את זה אתה עושה, את זה אתה לא עושה. ואם אתה עושה, יש לך מתי לעשות, מתי לא לעשות. הכל מדויק, אין מקום שהשולחן ערוך לא נוגע בך.